היי גדעון. היי כפיר. מה קורה? מה המצב? היי, זה פה? כאן, הגענו. יאללה. היי, אני גדעון, ראש החוג לעיצוב במכללה האקדמית הדסה. נמצא איתי כאן כפיר, בוגר שלנו. היי, אני כפיר, ואני הבוגר של החוג. ואנחנו כאן כדי לענות על כמה שאלות מפרוצות לגבי עיצוב תעשייתי. אז כפיר, אתה בסדר? נתחיל לענות השאלות. יאללה, בוא נתחיל. קדימה. מה זה עיצוב יצירתי למין האנושי? מה שאנחנו מסתכלים עליו זה על עיצוב שהוא בא אומנם מעיצוב תעשייתי מכליל, אבל אנחנו כבר מעבר לזה. אנחנו מסתכלים על עיצוב שהוא מונחה אידיאולוגיה. אנחנו רואים את העיצוב במקום שבא לעזור לרצונות ולצרכים של האנשים ולא לשתף פעולה עם התעשייה או עם תאגידים. אתה כן חלק מהתעשייה, אבל אתה חלק מהתעשייה עם גוון שמחובר יותר לקהל. יותר מחובר למשתמש, כמו מטריה כזו. זה בדיוק הדרה טובה, בגלל שאנחנו פיתחנו מתודולוגיות ייחודיות ואנחנו מסתכלים על הסיטואציה כולה. אנחנו מעצבים לחרדות של האנשים או למוגבלויות שלהם, אבל גם מסתכלים על המרחב התרבותי שבהם הם פועלים. לא תמיד אתה יוצא עם מוצר פיזי, אבל יצאת עם רעיון, יצאת עם כיוון, יצאת עם איזושהי אג'נדה שממנה אתה יכול להתפתח הלאה. נעבור לשאלה הבאה? כן, יאללה, תביא את זה. איך ייראה מקצוע העיצוב התעשייתי בעתיד? אני חושב שהעיצוב בעתיד יעבור מהפריפריה למרכז הבמה, מפני שאנחנו מאמינים בחינוך לא להתמקצעות, אלא דווקא להתמחות. אדם יהיה מומחה לתחום כמו רפואה או תחום כמו מסחר, ובצורה כזאת הוא יוכל לענות במגוון כלים, ולא רק בכלים מסוימים שהוא רכש. מגוון הפתרונות שמעצב נותן לך היום הוא הרבה יותר רחב, במיוחד בהקשר לזה ש... אנשים זזים, אנשים באים, אנשים רואים, אנשים כל הזמן בתקשורת, ואתה בא ומחבר את הנקודות האלה. מה התפקיד של המעצבים התעשייתיים בעתיד? בגדול, אני חושב שפעם המעצבים התעשייתיים היו סוג של משטפים של התעשייה. הם רצו לרצות את התעשייה ולעבוד ביחד עם התעשייה, לספק את הצרכים שלה. והיום אנחנו מבינים שהמעצבים צריכים לחשוב אחרת. המעצבים צריכים להיות, פעם הם היו חלק מהבעיה, והיום הם צריכים להיות חלק מהפתרון. אני חושב שחלק מהיתרונות הבולטים בחוג זה שיוצא מעצב בסוף הארבע שנים האלה, והוא מוצא את עצמו מול שוק מלא באפשרויות. הוא יכול למצוא את עצמו מעצב באיזושהי חברה, הוא יכול למצוא את עצמו גרפיקאי או מנהל תחום גרפיקה, הוא יכול למצוא את עצמו בכלל יזם שמפתח סטארט-אפ. הוא בעצם זה שנותן את הפן היצירתי עם הערך המוסף בעצם לתוך הארגון ולתוך הקהילה. יש עוד שאלות? יש עוד שאלה אחת. מה אנחנו יכולים לצפות מבוגרי החוג? אנחנו רואים את המעצב העתידי כסוכן שינוי. הוא יצטרך לפעול בעולם שבו הוא יוכל להשתמש במגוון התמחויות ויכולות שהוא רכש כדי להיות בעל יכולת להשפיע ולהוביל שינוי בתוך הקהילה. טוב, נראה לי שענינו על כמה שאלות פה. אז אם אתם מתעניינים בעיצוב, אנחנו בעיצוב יצירתי למין האנושי במכללה האקדמית הדסה, נשמח לענות על עוד שאלות.